השם למור אישה כי תזריה וילדה זכר. בתמאה שבעת ימים כמין דת דבותה, תתמה. ויום השמיני ימול בשר עולתו. ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה, בכל קודש לא תיגע ולמקדש לא תבוא עד מילות ימי טהורה. נקבת אליה לתמאה שבועיים כנידתה. שישים יום וששת ימים תשב על דמי טהורה. במלות ימי טהורה לבנו לבד תביא כבש בשנתו לעולה, ובין יונה אותו לחדת, פתח חול מועד אל הכהן. יקבע הכהן לפני אדוני וכפר עליו את ההרה ממקור דמיה, זו תורת היולדת לזכר או לנקבה. יש רש"י, על ההתחלה, מביא את רבי סמלאי, אחד מהתנאים שלנו, אמר רבי סמלאי, כשם שיצירתו של אדם אחר כל בהמה חיה ועוף, מי נולד אחרון בבריאה? אחור וקדם צרתני. אחור למעשה בראשית. אנחנו נולדנו אחרונים, האדם הראשון ביום שישי, בעלי החיים לפניך. טרנטה, טרנטה, אבל לפניך. איך? אם אדם מתגאה, יתוש כדמך, מה אתה עושה רעש? יתוש נולד לפניך, מה אתה עושה רעש? כן? אז כשם שיצירתו של אדם, אחר כל מעשה בראשית, כן, אחר כל בהמה חיה ועוף, במעשה בראשית, כך תורתו נתפרשה אחר תורת בהמה חיה ועוף. ראיתם? איך סיים לפרשת שמיני? זאת תורת, אתם רואים מה כתוב פה? זאת תורת הבהמה והעוף וכל נפש החיה הרומסת במים, כל נפש שורצת על הארץ. שמת לב? אנחנו אחרי בעלי החיים. מהו היסוד הזה באמת? למה אדם באמת נולד אחרון למעשה בראשית? כל אחד מאיתנו צריך לדעת יסוד גדול. יש מדרשים שלכאורה נראים כסותרים זה את זה. צד אחד כתוב, למה נברא האדם אחרון, אומר המדרש? מה הסיבה? אומר המדרש, כדי שאם יבוא האדם להתגאות ויגיד, אני... יתוש כדמך. מצד שני כתוב, למה ברא את האדם הקדוש ברוך הוא האחרון, בגלל גדולתו של האדם? מה יביא אותך לעולם לא מוכן? כל העולם מוכן. עם מרבדי דשא, עם עצים, עם בעלי חיים, עם כל מה שצריך, ואז אחרי שהעולם מוכן, אני אביא אותך על מוכן. החשיבות שלך לא מתאים להביא אותך לעולם באמצע ההכנה. תראו לעצמכם, אדם רוצה להביא את אשתו לבית, הוא קנה דירה, אז הוא רוצה ככה להביא אותה על מוכן, אז מה, הוא יביא אותה באמצע השיפוצים? יכניס אותה לבית עם כל האבק, עם כל הלכלוך, אתר בנייה הוא יביא אותה. כשהכל מוכן, הוא אומר, תראי איזה קרמיקה, תראי איזה ארונות, תראי איזה מטבח, תראי איזה שיש, תראי איזה שירותים, איזה אמבטיה, תראי איזה אינטרפוץ ופוץ, ואת תשאל חביבי הכל, פארקסלנס, משהו גרנדיוזי, והאישה עומדת ככה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אביא אותך על מוכן. זאת אומרת, רבותיי, מצד אחד רואים את פחיתותו של האדם, תיאטוש כדמך, צד שני, בואי נה, אתה מן דאמר, אתה מישהו חשוב, ואם אותך לא מוכן. יש עוד מקום, ששם אנחנו רואים את פחיתותו ומעלתו של האדם, משני כיוונים, שהם סותרים לכאורה זה את זה. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, גם שם בפרשת בראשית, שני בספר פרשת בראשית. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, סליחה, פרו ורבו מילאו את הארץ, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיית הארץ. אומר רש"י, מה זה פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשו הורדו בדגת הים? מביא חז"ל, זה לא רש"י, מביא חז"ל. מה אומרים חז"ל? הורדו, תרדו, מלשון לרדות. והוא רודה, מה זה רודה? שולט, שליט, נקרא רודה. והוא רודה מתפסח ועד עזה, שולט. צד שני אומר רש"י, הורדו בדגת הים. אם אתם הולכים עם התורה, הרי אתם עולים, ואם לא, אתם מעל בעלי החיים, ואם לא, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים, אתם תהיו מתחת לבעלי החיים. מצד אחד רבותיי, אני מוצא את הגדולה של האדם במלוא עוזה והדרה, אתה תשלוט, אתה בעל הבית, בשבילך נברא העולם. מצד שני, טרנטה, טרנטה, אבל לפניך יתוש כדמך. מה באמת? מהי באמת, רבותיי, ההסתכלות? אני גדול או אני קטן? אני שווה או שמא אינני שווה כלום? אני בעל מעלה או שאני הכי פחות? היסוד הוא אחד. בואו ונתבונן, רבותיי,
מבחינת מציאות. מי חי הכי טוב בעולם? אדם ובעל חיים. אני יכול להגיד לכם בוודאות שבעלי חיים חיים הרבה יותר טוב מבני האדם. ולמה? פשוט. א', אין שכל, אין דאגות. אני לא שמעתי אף פעם, לא ראיתי אף פעם כלב שעושה ככה. לא ראיתי, ראיתם פעם חתול עושה לא ראיתי. הפחד של האדם והדאגה שלו הרי היא יותר גרועה מכל דבר. אני שואל אתכם שאלה רבותיי, מה יותר גרוע, הפחד מפני הדבר עצמו או אותו עניין עצמו? בואו ניקח למעשה בר מינן שלא נדע ניתוח. תדעו לכם שהפחד מהניתוח הרבה יותר מהניתוח עצמו. כי תכלס, בוא נה, מרדימים אותך ואתה... על המחשבות ומה יהיה, ואולי הוא ימות, ואולי הוא יחיה, ואולי יקום נכה, ואולי ידפק לו המוח, ואולי זה, ואולי הוא יקום מהרדמה בכלל, איך תדע, אולי יהפוך לשני עפר. מי יודע מה יהיה? ואיך תדע, ואולי הרופא יתפור אותו וישכח לו מספריים בתוך הבטן. אל תשאל, מה יכול להיות? פעד, דמיונות מפה ועד אחר כך. אתם יודעים, דמיון זה הכי מפחיד בעולם. אני פעם שאלתי שאלה, מי סובל יותר? אחד הדברים הכי מפחידים בעולם, בני האדם, זה רופא שיניים. אנשים רק שומעים את השומת המילה, רופא שיניים נזכרים במלאך המוות. רופא שיניים הוא קודח לך בשתי כיוונים, גם בשן וגם בכיס, הוא ביחד, זה גיטו וידו בהן כאחד, הוא מתכוון להוציא אותך ידי חובה גם מהכיס. כל קדיחה, אתה צריך לעבוד קשה. יש בין אנשים הולכים לרופא שיניים, צריך לקחת משכנתה. 70,000, 80,000, 150,000, אתה אומר, בואי נעלי, מה זה, קרמיקה אני עושה בבית יותר זול פה, כמה מטר יש פה, בואי נעלי, אמרו לי 100 מטר, עולה ככה, פה מה, מה הוא שיש שם? אם הוא עושה לך כתר, כתר ייתנו לך, זה קדושת כתר, זה תיקון רציני, אם הוא עושה לך שתלים, שתולים בבית השם, חצפות אלינו יפריחו, אל תשאל. אני שואל אותך שאלה, מי שמגיע לרופא שיניים, יושב בחוץ על הכיסא והוא פוחד מרופא שיניים. ואחד שיושב על הכיסא בפנים כבר בתוך הרופא, מי סובל יותר? אתם יודעים מי? זה שבחוץ. הוא הולך למות בחוץ. אדם שמעוטד למשפט, אדם שמעוטד לשבת בכלא, מי סובל יותר? מי שכבר בכלא או מי שעדיין לפני זה? שזה יש בתורה דבר שנקרא עינוי הדין. אסור לעשות עינוי הדין. אדם שהבית דין, בית הדין, זאת אומרת שזה הסנהדרין, החליטו שהוא צריך לדון אותו אם חייב מיטה או לא, אסור לעשות הלנת הדין. למה? המוות שהוא עובר בתוכו בחוסר ודאות, אין יותר גרוע מזה, זה יותר גרוע מהמוות עצמו. זאת אומרת, רבותיי, החשיבה שלנו, זה שניתנה בי נשמה וניתן בי דעת, שבזה אני מעל הבהמה, ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל, אומר הרב חידה, עין ראשי תיבות אמירה, ידיעה, נשמה. שלוש דברים אני מעל הבהמה. אמירה, אני יכול לדבר, בעל חיים לא מדבר, ואל תקשו עליי מתוקים. תוקי לא מדבר, תוקי הוא חקיין, ואני יכול לנהל איתך שיחה בחיים. מה שלומך? ברוך השם. מה אתה אומר, תוקי? מה אתה עושה היום? לא יודע, נראה. יש דברים כאלה, בפולי מוח. תוקי לא מדבר, תוקי חקיין, הוא חקיין מאוד יפה. הוא יודע מה זה בוקר טוב, לא יודע מה זה לילה טוב, הוא לא יודע כלום. אבל בסדר, אז הוא חכה על זו. לדבר, רק אדם. שום בעל חיים בעולם לא יוכל לדבר. ויהי אדם לנפש חיה לרוח ממללה. זה רק אדם. אין שום בעל חיים יוכל לדבר בעולם, אין דבר כזה. ולכן רבותיי, אמירה, זה הדיבור שלנו, ידיעה, זה הידיעה, זה המחשבה, אמירה ידיעה, שזה המוח, זה החשיבה, והנשמה שמשכנה במוח. זה האדם. ומותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל עבל. אני מעל בעל חיים, רבותיי, במה, באותה נשמה אלוהי, נשמה שנתת בי תאורה, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. זה היסוד של האדם. רבותיי, תראו לכם, בעל חיים, אין לו מחשבות, אין לו דמיונות, אין לו דברים כאלה. זה מעבר אליו. בעל חיים בהמה זה בהמה. בהמה. מה שיש בה זהו זה. בעל חיים שכואב לו הבטן לא הולך לבית מרקחת ולא לרופא. יש לו אינסטינקטים מחודדים. הקדוש ברוך הוא הטביע בחתול. כואבת לו הבטן, הוא יודע בדיוק איזה עשב לאכול. מי שראה את זה פעם בחיים שלו, הוא אוכל את העשב, הוא מקיא. הוא יודע בדיוק. גם כלב כואבת לו הבטן, הוא יודע בדיוק איזה סדר. הוא לא בא לרופא ואומר לו, תבדוק אותי.
ולא מזמין טוב, לא יוצא לרופא עור, ולא יוצא לרופא גרביים. הוא מסתדר יופי בטבע. הקדוש ברוך הוא נתן להם אינסטינקטים מחודרים לדעת בדיוק מה הם צריכים. ולכן רבותיי, אני עומד ושואל, מה כל כך טוב בלהיות אדם? אם אני לוקח היום רבותיי בעל חיים שרוצה בית, הוא צריך משכנתה? הוא צריך לעבוד שעות נוספות? מה הוא צריך בחיים שלו? כלום. חתולים מסתדרים ברחוב יופי, יופי יופי מסתדרים. מצוין, הם הולכים לישון, כל מקום שהוא רוצה הוא יושן בו. אין לו בעיה עם אף אחד. חתול שחם לו בחורף, הוא נכנס מתחת לאיזה מנוע של רחם ויש לו גם מסכה מרכזית. אין לו שום בעיה. ואם המנוע יתקרר קצת, הוא יושן לך על המנוע. לפעמים בבוקר אתה נותן סטארטה, אתה שומע, הוא ברח, מסכן, הוא נבעל, שמעת סטארטה, הוא ברח. אבל הוא כל הלילה יושן לך על המנוע. וגם יש מכוניות מתחלפות, אפשר לעבור לאוטו הבא, זה לא בעיה. אוכל, בן פורת יוסף בשפע, בלי לשלם, בלי כלום. אישה, כל אחד ברחוב יכולה להיות אשתו. בבעלי חיים אין זוג שנשארים יחד חוץ מהיונים, אף אחד לא. אם אמא של החתול מתה הוא יושב שבעה, מתיודע שיבוד גם אבא שלו, וגם הבן שלו, וגם אח שלו, הוא לא מעניין אותו מאף אחד. הוא לא יושב שבעה, הוא לא בדיכאון מאף אחד, לא מעניין אותו. אין לו דאגות בחיים שלו. אתם יודעים מה זה הוא שוב יושב? גן עדן! אני אומר לכם, רבותיי, בעל חיים יושב גן עדן. אין לו דאגות, מה שאתה רוצה להשיג בסטלה, ולא יודע מה. אח שלי, תדע לך, יש לו את זה בטבעי, כל יום, כל רגע, שנייה, שנייה. אתה שרוצה, הוא נח. אני אומר לו, אני אומר לו מה תעשה, ואני אומר לו מה תפעל. יש לו אישה, אשתו מגדלת את הילדים, וגם האמא שמגדלת את הילדים בתור חתולה. אולי חודש, אולי חודשיים, והמחמירות שלושה חודשים. מסתדרים יופי. אותם מסתדרים יופי, לא צריכה לקחת את הבן שלה לא לגן ולא לגנון, לא צריך לקחת טיטולים ולא צריך לקחת בגדים, כלום, הכל בסדר, הכל מוכן ומזומן. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, איזה איכות חיים זו? אתה בתור בן אדם, אני שואל אותך שאלה, כמה צרות האדם עובר מיום היוולדו עד יום זקנתו ועד יום מותו? נו, כמה מחשבות? מה יהיה איתי? מה יהיה איתי? איך האדם נולד? הכי חסר עונים בעולם יותר מכל בעל חיים. ראיתם מישהו יותר חסר עונים מאדם שנולד? לא. כל בעל חיים, 10 דקות הוא מתחיל לרוץ. רץ! תראו את החמור, תראו את הסוס, תראו את העגל, תראו... אין צ'יק צ'ק כבר יוצאים לחיים. כמה זמן לוקח לנו אנחנו? הילד נולד חסר עונים לא זע ולא נע. צריך לטפל בו. צריך להרים אותו, צריך להעניק אותו, צריך להחליף לו, צריך לדאוג לו. צריך לשמור עליו, שלא ייגע בדברים שלא צריך לגעת גם כשהוא גדל, הוא הגיע לגיל שנה, אז יש לו שכל של גיל שנה. הוא יכול לגעת באש, הוא יכול ללכת למקומות מסוכנים. לא, תראו את זה אצל בעלי חיים. חתול נולד, יש לו אינסטינקטים ברורים וחדים מיום היוולדו. הוא יראה אש בתור תינוק שנולד, הוא לא יתקרב אליה. תינוק, בחיים לא. אם אבא שלו לא יקנה לו דעת, הוא לא יבין כלום מהחיים שלו. כלום! כמה אדם צריך לשאת את הילד שלו? אני שואל, עד איזה זה גיל? עד הסוף. למה זה נגמר פעם? אף פעם לא נגמר. אם האבא יהיה, הילד שלו יהיה בן 8, זה צרות של גיל 8, 13 זה צרות של גיל 13. הוא היה בבית ספר, אז הוא הפריע, הוא היה בגן, הוא היה זה הכחרה במזמנת תורים, ויש ועדת השמה וועדת שילוב, וועדה מתקנת, וועדה מחברת, וועדה מקלקלת, וועדה מבלבלת. ואל תשאל, זה לא נגמר. והילד גודל וזה ממשיך איתו, ויש... ילדים קטנים, צרות קטנות, ילדים גדולים, בעיות גדולות. והוא רוצה זה, והוא רוצה זה, ואף פעם לא מספיק לו כלום. מה אתה חושב שהוא מתחתן, אז מה? אבא, אני מתחתן, יופי, מזל טוב. מה מזל טוב? תביא כסף. אני כבר התחתנתי, נשמע, מה להביא כסף? לא, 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 אתה צריך לעזור לי. מה אתה רוצה? לא, תקנה לי רק בית, לא צריך כלום. אני אקנה לך קוטג' בעזרת השם, 9% מחר בבוקר. אין לי אדם מרגיש טוב. והוא מרגיש שאבא שלו חייב לו, אם אבא שלו לא נותן לו, אז הוא כועס עליו גם, אתה מבין? גידלתי אותך כל החיים, שילמתי לך טיולים בבית ספר, שילמתי על הבית ספר, שילמת על האוכל שלך, גידלתי אותך. קניתי בית 4 חדרים שלך, איפה לישון יום, חרבן, כל הכסף שלך, כל מה שעבדתי זה היה בשבילך, ויש לך טענות, וזה לא נגמר. כי הוא מתחתן. אחרי שהוא התחתן הוא הביא ילדים. הוא הביא ילדים, אבא תשמור לי עליהם. אתה מבין? הגלגל הזה לא נגמר, ותדאג לילדים, והנכדים גם לא מרגישים את זה, בכלל גם דואג. תגידו לי רבותיי, אני שואל לכם שאלה, להיות בן אדם זה משהו נורמלי, הכי מטורף שאני מכיר בחיים שלי.
אז מה כל כך טוב בלהיות אדם, מישהו יכול לספר לי את זה? אדם נקרא נזר הבריאה ממה? למה? תדעו לכם, היסוד הוא אחד, כמו שרשי אמר. אם באמת אני אשתמש בנשמה הזאת, ואני אשתמש בנשמה לצורך הנשמה, שווה להיות בן אדם. אם זה לצורך הגוף, רבותיי, עדיף להיות בהמה, כי היא חיה הרבה יותר טוב מאיתנו, מבחינת חיי גוף, הרבה יותר טוב מאיתנו. אתם יודעים מה זה דוב? אנחנו הולכים לעבודה, חוזרים שבורים, אתה מרוסק, אבל אתה צריך עכשיו אשתך רוצה את שאלה, אתה צריך לשבת לדבר איתה, אתה צריך קצת זמן איכות עם הילדים, אתה צריך עם ההוא ועם ההוא. ואתה מרגיש שכבר העיניים שלך נלחמות איתך. עוד לא הלכת לישון, הטלפון מצוין מצלצל. אתה הולך לעבודה. ועוד פעם, כמה אתה מספיק לישון בלילה? 4, 5, 6, 7. כמה אתם ישן? רבותיי, דוב, תנין ונחש ישנים חצי שנה. הוא עושה קריאת שמע עם כוונות הרשש ופשוט נעלם. אתם יודעים מה זה? הלב שלו עובר לקצב אפס, הוא לא צורך יותר מדי אנרגיה, הוא פשוט יושן. חצי שנה, אתם חושבים על זה? בטח החרפנים ביניכם אומרים, חבל שאני לא דוב. איזה כיף, תנין, הוא לא נמצא פה. הוא קם אחרי חצי שנה, הוא עושה, אני עייף. אני רעב מאוד. חצי שנה הוא לא אכל. הוא יוצא לדרך והוא מביא טרף, והוא פשוט מבסוט מהחיים שלו. כשמישהו יספר לי מה כל כך טוב בלהיות אדם, אני מאוד מאוד רוצה להבין את זה. אני אומר פשוט, זה מה שאמר פסילת ישרים. אחים יקרים, אם אני אבין שלהיות אדם זה השורש שלו, כמו שאומר הרמח"ל, המהר"ל מפראג, אדם, אדם, שתי שורשים יש לו, אדמה לעליון, זה אדם, או אדמה. השאלה, לאן אתה מוכן למשוך? או שאתה תמשוך למטה, או תמשוך למעלה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אבינו, שמתי את זרעך כחול הים, ופעם אחת ככוכבי השמיים. למה פעם כוכבים, פעם חול, אורי חז"ל? אם עם ישראל עולים, עולים מעל הכוכבים, ואם יורדים, יורדים מתחת לעפר, אתה תחליט לאן למשוך. אם אתה תמשוך לכיוון טוב, וואו, נסר הבריאה. עליך נאמר, בשבילך נברא העולם. עליך נאמר, כן, אני בראתי את העולם, אותך אחרון כדי שתבוא על מוכן. עליך נאמר, רדו בתגעתם, אתם תשלטו על בעלי החיים, אתם מעל בעלי החיים. אבל אם חס ושלום להפך. לקחת את כל הנשמה הזאת והורדת אותה לכיוון הגוף. בשביל מה נולדת בן אדם לך? הייתה נולד בהמה, היית עושה את זה הרבה יותר טוב. רבותיי, מבחינת חיי גוף אין יותר, אתה עושה את זה יותר טוב מבהמה, אין יותר טוב. יש לנו שני הפכים בתוכנו, רבותיי, גוף, שזה בהמי, ונשמה שהיא אלוקית, זה שני הפכים. זה רק מפילי כל יכולתו של הכל יכול לעשות דבר כזה, להרבב בין שני דברים כאלה, בין אור לחושך, בין נשמה לבין גוף. מלחמת איתנים, מאבק איתנים לכל החיים, הגוף מושך למטה, הנשמה למעלה. מי ינצח? מי ינצח? הגמרא במסכת בבא בתרא, לא בטוח. אבל מה במסכת בבא בתרא אומרת? אמר איוב לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בראת הצדיקים, בראת הרשעים, בראת גן עדן, בראת גיהנם. מי מעכב על ידך? אמר לו הקדוש, מה, אתם מבינים את השאלה שלי, איוב? הוא אומר, כשבו כביכול, זה משחק מכור מראש. זה נברא הרשע. זה נברא שלי. ברת גן עדן, ברת גיהנום, את הקשיים, את השם בגן עדן, בגיהנום, את הצדיקים, בגן עדן. אמר לו, כשאנחנו, לא, איוב, לא, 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 חס ושלום. איזה נראה לך, חס ושלום, כשאנחנו שופט כל הארץ לעשה משפט, חלילה. אלא מה? אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך איוב, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין. יש יצר הרע לכולם, יש גוף. מי ישלוט? תלוי. אם אתה תיקח את התורה בתור נר לרגליך, נר לרגלי דבריך, ואור לנתיבתי. אתה יודע מה זה נר לרגלי דבריך? דוד המלך כותב בקוף יוטט בתהילים? נר לרגלי דבריך. הנר שלך, התורה שלך, שזה המצוות, כי נר מצווה בתורה אור, זה נר לרגלי ואור לנתיבתי. כל נתיב בחיים מואר לי באור. אני יודע בדיוק איך לפעול, כי התורה לימדה אותי איך לחיות. מה לענות ומה לא לענות, מתי לענות ומתי לא לענות, האם כדאי בכלל לענות? ואם אני עונה איך לענות? וואו, יש לי כל כך קרגז כלים לחיים. רבותיי, ילד שנופל היום לעולם אכזרי, מטורף. עולם מטורף, אכזרי, עולם של מכות, עולם של סמים, עולם של זנות, עולם של תינופת, עולם של בלבולים. מסכן, אין לו מדריך, אין לו GPS לחיים, הוא לא יודע לאן ללכת. דרך רשעים כאפלה לא ידעו במה יקשלו. אתם יודעים איזה בעס הזה ללכת בחושך? ראיתם פעם מה קורה בהפסקת חשמל שהכל ממש אפלה? איזה מעצבן זה?
אתה מחבק כלב, לא יודע מאיפה הבום יבוא, בראש, ביד, איפה תקבל את הפצצה? מה שמך? אין שקט! איך שנדלק האור? מה השמה מחברת חשמל האלה, אני אומר לך. מה זה? מה הפסקו את חשמל האלה? חבר'ה, מי שחי בלי תורה חי בחושך. לא להתבלבל, חי בחושך. הוא חי בסרט. אמרתי לכם פעם מאמר הרב שבתרון. אומר, אנשים חיים בסרט. מה זה? לפעמים אני הולך לבתי אבלים, שלא יהיה כאלה מקומות בעזרת השם. או אזכרות. אתה יודע, איך שרואים אותך רב, אז יש כאלה, איך שהם רואים שאני הגעתי, ישר קמים יוצאים החוצה, למה? לך תדע, אם אולי חס ושלום בר מינן, נגרום לה יראו תשובה שהם יצילנו בר מינן, שהם יצילנו. סכנת נפשות, מה, לשמוע דוס? ככה, בשידור חי, לשמוע דוס? נפשי יצאה בדברו, אפשר למות באמצע. אז יש כאלה בורחים מראש. יש כאלה יושבים, אומרים, בוא נשב, לא נעים לקום. אני עוד מעט יקום, באלגנטיות. אז יש כאלה יושבים, ואתה רואה אותם יושבים, יושבים בצפים כאלה, אתם מכירים? אתה רואה אותו, אני לא פרייר, אני קורא קהל, כי אני כבר איזה שנים, זה לא, אני כבר איזה מקצוען. אני יכול להגיד לכם מההתחלה, מי יישב, מי יקום, מי ינוע, מי ינוע, מי במים, מי באש, הכל אני אגיד לכם. אני רואה, אני מסתכל, אני אומר לכם, אני קולט בול. אני הפעם לא טועה, אני אומר לכם את האמת, הפעם לא טועה. אבל אני צריך להיות מקצוען, לושיב אותם. צריך לגרום להם לרצות לשבת. אני סיפרתי לכם פעם, אופיר חתוקה, אתם מכירים אותו? בא אליי, אומר לי, הרב, תבוא איתי. דבר איתך לפני איזה 15 שנה. תבוא איתי. אמרתי לו, לאן? הוא אומר, אני חייב אותך דחוף. אומר לי, יש בית אבלים בברקת, בבורקס. בוא איתי לשם, זה אוהל של תימנים, אוהל אבלים, יש שם מאות אנשים. תבוא לדבר, אבל אל תכנן לדבר הרבה, למה זה תימנים? אולי תדבר 5 דקות. אמרתי לו, אופיר, אני פחות משעה לא מדבר. אתם יודעים מה קרה לו באוטו? הוא צחק, אני לא אשכח, זה היה לו אז בזמנו קאיה קרניבל חדשה, אני לא אשכח את האוטו, אתם זוכר שכח את הסיטואציה, חשבתי לידו. הוא צחק, אמרתי לו, מה אתה צוחק? הוא אומר לי, מי יכול לדבר עם תימנים שעה? הוא אומר לי, שם, אחרי 2 דקות, אמר לך, חזק וברו. טוב, רבי חנניו, אמרתי לו, אופיר, שמעת מה אמרתי לך, אני מדבר שעה. הוא נופל מצחוק, אמרתי לו, אופיר, ואם אני מדבר שעה? ואני מה שאתה רוצה. מה תזכור, אמרתי לך, שעה. הוא צוחק, הוא צוחק, הוא אומר, שמע, רב זה, לא שאני מזלזל לך, אי אפשר, אין מציאות. אמרתי לו, עכשיו, היום אני אראה לך מה שאתה לא מאמין. ואתה, אני בא לשם, אתם רואים רבנים תימנים מדברים, מבוגרים, ועוד רבנים. ערבית, ערבית, ערבית. כל אחד מדבר 1.5 דקות, מעיפים אותו. פתאום קוראים לי עכשיו, אני אגיד לכם את האמת? אמרתי, בואי נעד, מה עשו להם? מה הם הולכים לעשות לי? רואה את כל התימנים שצוחקים עליך ככה. כאילו אם כולם הם רובים עליך, רק תעשה טעות, מורידים לך את הראש. שימו לב, אני מכיר מה זה תימנים, ואני יודע איך מטפלים בהם, טוב מאוד. עליתי למעלה, כולם מסתכלים עליי, כאילו, מה באת גם אתה עכשיו? אתה לא רואה שעפנו את כולם, רוצים להתפלל, כאילו, יאללה, המרק התימנים חכה עכשיו, אתה באת? אני עושה להם ככה. מה ראי ורב בודאי? לא, לא אמרתי ככה, לא ככה. מה ראי ורב בודאי? אני רוצה להגיד לכם משהו. קראו לי לדבר פה, מי אני ומה חיי, שאדבר לפני צדיקים כאלה, תימנים שיודעים את כל התורה בעל פה. אתה רואה את כולם, לא? סוף סוף מישהו יודע מי אנחנו. ואתם צדיקים, ומי זה, איך הגעתם מתימן? כולם וכולם, אתה רואה את זה מבסוטים. אחרי שראיתי שהם שתו רביעית, אמרתי, עכשיו אפשר להוציא תלום, לתת באבו, אבו, אבו. רבותיי, דיברתי שעה, ואני מסתכל על אופר ההוא. אני אומר להם, טוב, רבותיי, אני רוצה לסיים. שימו לב לדבר שבכלל הוא מתנגנת ממנו. תמשיך, תמשיך, תמשיך. הוא לא הבין, אני יוצא חוץ ממני, אתה קוסם. אבל איזה לא יכול להיות. אני לא קוסם, אני פשוט יודע על איזה כפתור ללחוץ. כל אחד שבא מדבר, משחק להם אותה, כאילו, אנחנו יודעים את זה לך, הלכת מעלה. אני נתתי להם לפני זה תמריץ, אמרתי להם, אתם צדיקים, אתם אדמו"רים, אתם תנאים, אני לא בא לשים לכם כלום. רבותיי, אתם לא מבינים איך זה עבד, חבל לכם על הזמן. אז מה שאני רוצה לומר לכם, נסעתי חזרה עם אופר, אומרים, שמע, כל הדרך הוא מדבר, אני לא מאמין, זה לא יכול להיות. מה, אמרו לך, תמשיך, אתה מבין מה אתה מדבר, זה לא יכול להיות. אם אני אראה תחיית המתים, אני לא אתפעל כמו זה. זה יותר מתחיית המתים. טוב,
מה אני רוצה לומר לכם? לפעמים אתה יושב, אתה מגיע לבית אבלים, ואתה מדבר שם, ו... אתה קולט את אותם אנשים שלא רוצים לשמוע. קולט. אז יש כאלה שיושבים מנימוס דקה שתיים, ופתאום הוא משחק אותה כאילו שלא איזה טלפון. והוא קם ועולה. נגיד, קמת לטלפון, כמה זמן אתה יודע מה אתה ראש הממשלה, מה יש לך בעידות ביטחוניות? הוא לא חוזר. אתה קולט שזה חרת. יש היום הרי כזה דבר שנקרא שיחת צרה כזאת, כאילו מצלצל, ואז אתה... אין אף אחד שם, כן? לא משנה. אבל התפקיד שלך זה עכשיו לרתק את הציבור, ואפילו מישהו בא לקום, תראו אותו. יש כאלה כל הזמן, הם און אוף און אוף, עד שפתאום תראו אותו. זהו, נתקע. הצלחת לצוד, הדג הזה בפנים. מה שאני רוצה לומר לכם זה, זה פשוט מטורף. יש אנשים שקמים, אתם יודעים למה הם קמים? אני מצרב אתכם שאם היה מגיע לשם כומר, לא משהו משהו רע חלילה, מי שומעים אותו? לא בגלל, הפוך. למה הוא יכול לשמוע אותו? כי מדברים שהוא מדבר שטויות. אני אכפת לך לשמוע אותי שאני מדבר שטויות. אז עוד אחד דיבר שטויות. למה? שאנשים שומעים עכשיו מדברים חברי כנסת היום. כל אחד, רבותיי, יש כאלה חברי כנסת, הם מדברים, אין שום קשר בין מילה למילה. אתם יודעים, מדברים שטויות, אתה שומע אותו? אתה שואל אותו שאלה, הוא... אתה שואל אותו על בראשית, הוא עונה לך בכלל מהזוהר. אתה... מה הוא מדבר? אתם יודעים, לא... יש... הרבה פעמים אתה בטוח שגם הוא בעצמו לא מבין מה הוא אומר. הוא יקרא לדבר, לא משנה, זה דמגוגיה. מה הוא אמר? אתה צריך להיות חכם להבין מה שהוא אמר אותי. באמת, רב נגדי המלך החדשים, רק חכמים מבינים. אפילו אתה לא הבנת. יש כאלה אנשים שאתם יודעים, החיבור בין המוח לפה הוא לא כל כך מדויק. יצא להם דרך האף, לא, לא מהפה. זה... כן, יש כאלה שיש להם עצירות במוח ושלשול בפה. אין, אין קשר. פה אין, אין מה. אבל לא משנה. אז אנשים יושבים ושומעים אותם וכולם... מה הוא אמר? אף אחד לא הבין, אבל שמע, הוא אמר. מה הוא אמר? ברור שאמר, היה עולה. הוא אמר, מה זה משנה מה אמר? אז איך חשבת שם בעצרת של ההוא וההוא וההוא ושמעת? פה רב עומד לדבר, נגיד שלישית אותך מדבר שטויות. שב! אתם יודעים מה זה? בדיוק ההפך. אתם יודעים למה הוא לא יושב? כי הוא יודע שהוא לא מדבר שטויות. אמר הרב שבדרון, חיים בסרט. ראיתם פעם אנשים שיושבים לראות סרט? יושבים לראות סרט כולם, עיניים שלהם ככה. מה יהיה עוד מעט, מה יקרה אחר כך, מה קרה לפני זה, כולה. הוא הורג אותו! לא! לא! תברח! טומטם צועק לו, חושב שהוא שומע אותו. בוא נראה, זה שחקן הזה מת לפני 30 שנה. מה זה? שוקע. אנשים שוקעים. שכן גם רואים כדורגל. תמסור לו! לא! הוא מאחוריך! טמבל, הוא לא שומע אותך, אתה הוא שם, אתה שוגע. אבל לא משנה, זה ג'ננה כזאת, כן? לא יעזור לאף אחד כלום. אנחנו חיים בסרט. בקיצור, זה יושב בסרט. מישהו יודע איך רואים סרט? סרט ראו צריך מכונת הקרנה, וצריך חושך. אני שואל אתכם שאלה, מיכל נכנס לחדר, ובאמצע הסרט מדליק את האור. מה קורה פה? מה אתה עושה? תחבל את האור! תחבל את האור, יא טמבה, תחבל את האור! למה הם צועקים? הוא הרס להם את הסרט, שיש אור לא רואים סרט. אבל אותם אנשים חיים בסרט בעולם הזה, חיים בחושך, רשאים בחושך ידם. בא איזה רב, מדליק להם את האור, מראה להם שהכל חרת. תחבא את האור, תחבא את האור, תוציא את הרב הזה מפה, מה הוא מדבר שטויות? אני פעם הייתי פה ביהוד. אני לא אגיד את השם. יש פה אחד מהחבר'ה שהיו פה מהבולטים, שהוא היה שחקן כדורגל רציני, והוא חזר אצלי בתשובה, אבא שלו קילל אותי הרבה על זה. למה הרסתי לו קריירה? אז יום אחד, הסבא שלו, זאת אומרת, אבא של אבא שלו נפטר. ואבא שלו, לא זוכר אם הוא בולגרי או טורקי, לא משנה. צד השווה שבהם שהם אנשים קשים בקטע של הדת. קיצור, אני מגיע לשם לדבר, אז אני מתחיל לדבר, פתאום אבא שלו קופץ. אבא שלו האבל, קופץ עליי. אתה מיסיונר! אתם מיסיונרים אתם! אתם תרסת את הבן שלי! אתה פפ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 
כאילו, רק מפגיז אותי, ואני שומע. אחרי שהפסיק לצעוק, אמרתי לו, תראה, זה לא פייר, אתה צועק. ואני פה באתי לסך הכל לעשות חסד. אתה עשו חסדי! תפסיקו לרקוד על הדם! כל פעם שמישהו מת אתם מגיעים. אמרתי לו, תקשיב, אם אתה צועק, זה לא מה שאתה צודק. אם אתה צריך, בוא ננהל ויכוח ענייני, כמו בני תרבות.
ובוא נראה מי צודק. כן, אתם עושים שטיפת מוח. אמרתי לו, יופי. שאלת שאלה, נכון? אתה אומר שאני עושה שטיפת מוח, נכון? אמרו לי, כן! הנה, הרסת את הבן שלי, איך זה יכול להיות? היה כדורגלן מצליח, עזב את הכל, הולך נהיה דוס. אמרתי לו, עכשיו יופי, עכשיו שאלת שאלה מעניינת מאוד, עכשיו אני תורי לענות, נכון? כן. אמרתי לו, הציבור פה השופטים, ואני ואתה מתווכחים. בוא נראה מי צודק, אני ואתה. בסדר, יאללה! אני הוכיח לכולם מי אתם. תוכיח להם מי אני. אמרתי לו, אני אשאל אותך שאלה. אתה טוען שאנחנו עושים שטיפת מוח. אמרתי לו, בן כמה אתה? 60? נגיד. כמה שנים אתה רואה טלוויזיה? אני מעריך 60 שנה, איך שיצאת מהבטן ראית. אבל נגיד 50. 50 שנה הטלוויזיה שוטפת לך את המוח או לא? לא! אמרתי לו, מה לא? טלוויזיה זו שטיפת מוח? בטח שטיפת מוח. אתה רואה טלוויזיה, אתה רואה טלוויזיה, אתה לא רואה טלוויזיה. חוזרים, חוזרים לדברים, חוזרים לדברים, חוזרים לדברים. תראה, אנשים שאין להם היום חשיבה, אנשים שלהם חשיבה היום. מה הוא ראה בטלוויזיה, מה הוא ראה ברד אחד השעות? הוא ככה אומר, הדתיים, הדתיים. מתי בפעם האחרונה בחיים שלך ראית דתיים בכלל? מתי בחיים שלך נכנסת לישיבה לראות בכלל מה זה? פגשת פעם? אז מה אתה? זה כמו הנוצרים, להבדיל, היו אומרים לבנים שלהם, יהודים, זה אנשים שנראים מפלצות, יש להם ציפורניים ארוכות והם מוצצים לך את הדם מפה. עכשיו, היה הרבה סיפורים שנוצרי פוגש בפעם ראשונה, יהודי אומר, אתה יהודי? רגע, אבל זה יכול להיות, אתה... יש לך פה רגיל, אז יהודי מתפלא, אמר לו, מה אתה טמבל? מה זה פה רגיל? מה אתה רוצה שיהיה לי? והאוזניים שלך, זובה נוגע בו, בודק אותו. כל רגיל, מה זה רגיל? אתה מטומטם? לא אמרו לי שאתם... שוגעי, אתם נפלתם על השכל. זה שטיפת מוח. אמרתי לו, תראה, אתה נשטף מוח כבר 50 שנה. קוקה קולה אתה מחייק, קוקה קולה אתה מחייק, תקנה קוקה קולה. אבא שלו, הכל, הכל עובד. אפילו פעם היה קטע ש... עשו איזה קטע איזה, על אנשים שאמרו, תראה, הכלבים רצים למסך, הם רוצים את הבונזו מהחברה הזאת. בסוף מה התגלה? שהם עשו שם גם הוואנטה. הכלב היה רץ באמת לטלוויזיה, וזה היה הוואנטה בתוך, בתוך, בתוך הפרסומת. מה הם עשו? אתם יודעים שהכלב שומע הרבה יותר טוב מהבן אדם. הם לחום השורקית בתוך, בתוך הפרסומת, שרק הכלב שומע ואתה באוזניים שלך לא שומע. והכלבים רצים לטלוויזיה, וכל אומרים, פשש, בוא נע, הכלב מת על הבונזו. תגיד, אתה חושב שכלב מבין את המילה בונזו? אתה באמת מטומטם! ואנשים אוכלים את זה, כמו צוורדעי, תגיד לי, מה אתה בולע את השטויות האלה? כלב מבין? תאר לך שהכלב היה שומע, בונזו בהשגחת הבדץ, כולם הרים למסך. וואלה, הכלבים יהיו חרדים, אני אומר לך, הם רוצים בונזו בדץ, לא יאומן כי סופר. אתה משוגע, אתה לבדץ, שלך הכל בסדר איתכם. אנשים בולעים את זה, מה קרה לך? בוא נראיתי בעיניים שלי, אני אומר לך, הכלב רץ שאמרו בונזו, ומאמינים בזה. איך אתה שומע אנשים פעמים? מה קרה לך? מפורש בטלוויזיה. פורש, כאילו זה רמב״ם. מה פורש? מי יושב שמאחורי המסך הזה, תגיד לי. אנשים לא כמוני וכמוך, הרבה יותר פחות מאיתנו. אז אתה מאמין בבלבולי מוח האלה? אמרתי לו, תגיד לי, אתה 50 שנה שטוף מוח, מסכים איתי? אומר, אני מסכים. והבן שלך? 20 שנה שטוף מוח, נכון? נכון. אמרתי לו, תגיד, שואל אותך שאלה. זה אחד, שטפו לו את המוח 20 שנה. זאת אומרת, כדי לנצח את השטיפת מוח שהייתה לו 20 שנה, אני צריך לפחות 20 שנה כמוהו, כדי להצליח, נכון? כן. אמרתי לו, תגיד, איך זה יכול להיות ש-20 שנה שלך, או 30 או 40, אמרתי לו, יש לאנשים שבשיעור שלי שהגיעו גם 60 שנה, אבל רק אצלי, אצל הרבה רבנים, שיעור אחד, אני מפיל אותם לרצפה. איך יכול להיות ששטיפת מוח שלי, של שעה, מפילה 50 שעות, שנה של צפייה של טלוויזיה שלכם? אין זה אומר אלא שהכוח בידינו. אז זה לא שטיפת מוח אח שלי, חי שטיפת מוח. אותך שטפו, אני בא אומר אמת, נדלק האור. רבותיי, כשיש חושך, יש הרבה טעויות. תשת, חושך ואי לילה. נהיה טעויות. אתה יכול לראות אומר מסילת ישרים עמוד בתור בן אדם, ואדם לחשוב אותו עמוד. נכון? יש שתי סוגי טעויות. אומר מסילת ישרים, דע לך, בחושך אפשר לטעות הרבה מאוד מאוד. אבל כשנדלק האור, אין שמחה כתרת הספקות. יש ילד, הולך לישון בלילה. אבא! מה? אימא לה! מה קרה? יש איש על הארון! איש על הארון? מה עושה איש על הארון? ריבונו של עולם, איך הוא הגיע לפה? אתה מדליק את האור, הוא רואה החליפה של אבא, תלויה על כל אבא, על הארון, אז הוא ראה איש על הארון. ראית? אה, זה החליפה של אבא, טוב! שיש חושך, זה בעיה, לא... אתה לא יודע מי נגד מי! רבותיי, חושך מבלבל את המוח. הרשעים חיים בחשיכה, והם נהנים מהחושך! רבותיי, אדם שנמצא בתוך סטלה, הוא נהנה מהסטלה שלו, הוא נהנה מהשקר, הוא נהנה מה...
אבל זה שקר, אתה מסתול, זה לא אמת, לא משנה את מה אתה משוגע, אתם יודעים, היה סיפור פעם, אתה מסיפר את זה חזר לפעמים. היה פעם איזה אחד, היה מסתול. כל היום שותה. שותה, שותה, בוקר, צהריים, ערב, יושן עם בקבוק לידו. או, חביבי, בן פורת יוסף, בור בלי תחתית. רק שותה, מסתול 24 שעות. אבל הבנים שלו היו מתביישים ממנו. היה נופל ברחוב, מקי, חוץ מכבוד המקום, מכבודכם. מזל, בושות, הוא מתגלגל בתוך הזבל שלו. הוא בוא הנה, מה יעשו? מדברים איתו, אין לי מי לדבר. יום אחד הם החליטו, ארבע הבנים דיברה, תפרה, תעשו אותם, בוא אנחנו לוקחים אותו הביתה, אין, גומלים אותו. לקחו אותו, סגרו אותו בחדר, אין לשתות. לא שותה שבוע, שבועיים, חודש, וואלה, בן אדם נהיה סחר, הוא נורמלי. אמרו, עכשיו שהוא נורמלי, ניקח אותו לרחוב ונראה לו שילמד איך הוא היה נראה פעם, אולי הוא יבין אותנו פעם. לקחו אותו לרחוב, מראים לו איזה אחד משתול, מסריח מערק, כולו בתוך הקיע מתגלגל, מנוחלך, השם יציל לנו בושה. אומרים לו, אבא, תראה נשמה, תראה איזה בושות היינו עוברים, תסתכל, תראו אותו, תראו אותו, תראו הוא נראה. מה אתם אומרים? חכו שנייה, רואים אותו הולך אליו ולוחש לו משהו באוזן. אומרים לו, אבא, מה אמרת לו? אני אגיד לכם את האמת, שאלתי אותו מאיפה הוא השיג יין כזה טוב. מה הילדים שלו רואים מה הוא רואה? הם רואים לכלוך מה הוא רואה? תראה איזה סבבה. בוא'נה, תראה איזה כיף לו. יא מטומטם, תראה הוא בתוך הזבל. זה מה שקורה היום ברחוב, רבותיי. בוא'נה, מאיפה הבאת את הסאטלה הזאת? איזה סאטלה, תלכו תראה, איקס. תראה את העיניים שלו, תראה את הפרצוף שלו. תראה איך הוא נראה. איך אני מקנה בך? במה אתה מקנה בדיוק? ריבונו של עולם. במה? תשת חושך ויהי לילה בו תרמוס כל חייתו יער אל הרשעים שנמשלו לחיות, כך אומר המדרש. מחפשים את החושך, נהנים מהחושך, נהנים מהסטלה, נהנים מהדמיונות. בן אדם, אני אומר לך, תדע לך, אומר המסידת ישרים, בשביל זה עדיף להיברק כבש, חתול, עכבר, עדיף. כי איך שאתה חי, בשביל מה נולדת בן אדם? אחד קונה, אחד נוסע כל החיים שלו על 30, אתם מכירים את אלה? נוסע על 30 וקונה אוטו במיליון שקל שמגיע עד 400. אתה נותן גז בתוך שנייה וחצי אתה על 120. אבל הוא, תגיד לי, היית קונה שושיטה? לא, זה בא לתשחית, בא אתה קונה כזה אוטו, תגיד, דפוק. השקיעו בך נשמה, מנוע כזה גדול, ומה אתה עושה? היית נולד סוס, חמור, אהבל, דפקט, מה עשית? רבותיי, אישה כי תזריע וילדה זכר. אישה כי תזריע וילדה זכר, כל אמא שהולכת ממתעברת, מייחלת למה? לבן, שיהיה בן טוב, שירא שמיים, אבל במה זה תלוי? איך אפשר להוליד ילדים צדיקים? את המאה השבועיים כנידתה. הלו, אתה שומר את הרב משפחה? אומר הזוהר הקדוש, מי שיש לו ילדים שהם בני נידה, בני נידה זה אומר, יש כאלה בולבלים. חושבים בני נידה, מה זה בני נידה? שהוא היה איתה כשהיא במחזור. הלו, אתה מבולבל קצת, לא? יש נשים, רבותיי, שבחיים שלהם לא היה פעם אחת שהם לא היו נידה, מאז שהם נולדו עד שהם מתו. היא אף פעם לא הייתה במקווה, היא נידה כל החיים שלה. כל עוד היא לא טבלה, פרסוק בשבוע שעבר קראנו שבת, אך, מעיין, ובור, מקווה מים, יהיה טהור. אם אדם לא יטבול, אם לא תספסה פירה לה שבעת ימים, אם לא עושה ספירת שבעה נקים, לא עשתה הפסק בטהרה, ובדקה את עצמה שבעת ימים, ועשה את הבדיקות, את כל הדינים, את כל ההלכות, לא טבלה במקווה רבותיי, אפילו שאין לה כלום, היא נשארה טמאה וטמאה נידה וחייבים עליה כרת. כל ביאה, כל פעם שהבעל נמצא איתה, עובר על איסור כרת הוא והיא גם יחד. ילדים שנולדים מהדבר הזה, קוראים להם בני נידה. מה אומר הזוהר הקדוש של הילדים האלה? מסכן ילד נולד שלא בטובתו, בעל כורחו, להורים כאלה עבריינים. שהילד הזה נקרא בן נידה, ואומר הזוהר הקדוש, ואינון, ואלה הילדים האלה, חציפי דעלמא, הילדים הכי חצופים בדור. והם הילדים האלה, רבותיי, יש להם בתוך הגוף שלהם יצרים אפלים, נוראים ואיומים. ואחרי זה מתפלאים למה.
אתה רוצה שהבן שלך יהיה חיית טרף, או שיהיה עבד השם קדוש וטהור, בעל מידות טובות ודרך ארץ, אהוב למעלה ונחמד למטה? שאלתי. שאלה אחת פשוטה. אתה מבין מה אתה מעולל לבן שלך? מה אתה מעוללת לבן שלך, גברת? בתאווה המטופשת, בטיפשות הזאת של מה? מקווה איכסה. זה לא הגיהני. מה הגיהני? כשאת הולכת לבריכה, זה מה זה הגיהני? רבותיי, מקווה, המים שבתוך הבריכה יותר נקיים מהמים שאתה שותה. אתם יודעים, אישה שהולכת לטבול, כל אחד שטובל שם באיזה ניקיון היא נמצאת, לכלוך שתחת הציפורן, הוא חוצץ בטבילה, זה כאילו היא לא טבלה. חורים בעגילים מנקים את החורים עם כיסם, אם יש שם לכלוך שלא יעקב. חתיכות בשר קטנות, שזה מוציאים אותם. מנקרים את כל הגוף, לכלוך שבין השיניים אפילו. הכל מנקים, היא באה למקווה מבריקה וצוחצחת לטבול. ואתה מביא לי, הולכת לבריכה. כל אחד בעים הזהה. ועם הכל, אנשים, נשים ואתה. מי שצריך לשירותים, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. מה, הוא יקום עכשיו לעמוד? אז הוא אומר חבר שלו, מה העניינים? יש עכשיו עניינים חשובים מאוד. והמים בפנים, רבותיי, אפשר לברך עליהם במקום שהכל נהיה בדברו אשר יצר את האדם בחוכמה. אתם מבינים על מה אני מדבר, ואנשים, הוא טובל בפנים, והכל טובל ושרץ בידו. זה בריכה, מה קרה לך איתי בגלי גיל? בטח גילו ושמחו. אגידי שם הכל בסדר היה, בסדר גמור. מגיעים לבריכה, דווקא כשמגיעים למצוות, פתאום כולם חשדנים והססנים, ותדע אם אני לא אקבל איזה מה. אם לא קיבלת מחלה בבריכה, את יכולה לדבור גם בג'ורה. אני אומר לך, לא יקרה לך כלום. תאמיני לי, בבריכה לא קיבלת, בריכה זה ג'ורה. מי מחליף שם מים? מה הם עושים? במקום להחליף... אתה יודע איזה כמות של מים יש שם? רבותיי, עם כל בריכה הם מחליפים כל יום את המים, אני אגמר המים, כנרת מזמן. מה הם עושים? שמים מסננים, עוד קצת סירחון, מוסיפים עוד טיפה כלור. זה כמו שכאלה נשים הכי מסריחות בעולם, מסריחה, הם מוסיפים עוד קצת בושם. מסריחה עוד קצת בושם. לכי תתגלחי נעל אבוק! ריח של פיצה! מה העניין? ריח של גבינה חמוצה על מקלחת שתי דקות? מה יעזור? תשים כלור, אנשים... מי ששתה פעמיים מהבריכה הרגיש קצת מלוח, אני מאמין, לא? אח שלי, זה לא כזה בריא. אני מודיע לך. אז אם את תבל שם, מה את מספרת לי? דווקא כשמגיעים למצוות כולם חשדנים והששנים וקושיות, הלו, מקווה זה... המקווה של היום? רבותיי, בזמנו, כשאישה הייתה הולכת לטבול, הייתה הולכת לנהר. אתם יודעים איזה פחד? לנהר. מקום פתוח, פרוץ, צריך שישמרו ומישהו לא יעבור, מסכנה, והפחד מהנער עצמו. והיה מקומות שגם את זה לא היה. אז היה חורף וקפוא, היו שוברים את השלג וטובלות האימהות שלנו. והיום יש קרמיקה, טושי, מקווה מחומי המת, יש להם חדרי פור, יש להם פנים, כמו בית מלון היום. מה יחביד בלבוע המוח האלה? הרי גם אם זה היה עולה לך לצבול בתוך קרח, היית צריכה להיות, להפוך את העולם כדי לעשות את זה. לבטל טבילה? חס ושלום שיש נשים שמשקרות את הבעלים שלהם, אומרים לה, טבלתי והיא לא טבלתי, מכשילה אותו. או שיש בעלים שהאישה שלהם באה מנהל עכשיו, היא עדיין בנידה, הוא אומר לה, לא יכול! הוא מכריח אותה והוא מכשיל אותה ואותו, תגיד לי, אתה מטורף. אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא אוהב להפחיד אף אחד. אבל את האמת אני באמת אוהב לומר. אם היית יודע מה זה לעשות איסור פעם אחת עם אישה לידה, האמן לי, מרצונך הטוב היית מוכן להיכנס לתוך מכונת בשר שהתחנו אותך 18 פעם ולא לחתור פעם אחת. אם היית מבין, טיפה, לא הרבה, מה זה החומרה של הדבר הזה. היום לצערנו רבותיי זה נורא והיום. מה אנחנו בעלי חיים? תגידו לי. יש לך נשמה עליונה. יש לך שליטה עצמית. הקדוש ברוך הוא ברא מרחק בינך לבין האישה כדי שתישאר לאהוב אותה, אמר רבי מאיר מפני מה אמרה תורה נידה לשבעה כדי שתהיה חביבה על בעלה כשנת כניסתה לחופה. עשה ביניכם מרחק, כל יום, נמאס! אבל כשיש מרחק זה בונה חיבור! מתגעגע לאשתי! מי באיזה מידה מתגעגע לאשתו ברחוב? מה איפה הגעגועים? על מה? אז זה בונה! אבל תגיד תודה, השם שומר עליך שישאר לך בית! כמה אפשר להישאר עם אותו אדם? כמה? שנים ביחד, כמה? יאללה, לכי! כך נראה העולם בלי תורה.
שזה מחפשים, איך אמר לי פעם מישהו, אני אומר לו, תשמע, אדוני, מה אתה, אתה נשוי, תגיד, אתה רציני, מה אתה מסתובב עם נשים אחרות, תגיד, אתה משוגע? איזה בוגדן אתה, איזה בושה וכלימה אתה? איך אתה מעז להתנהג כך, אשתך, קראת לי תברית? מה הוא אומר לי? אני אגיד לך, הרב, את האמת, אני רוצה להרגיש מישהי, אני רוצה להרגיש פרפרים בבטן. תגיד לה, שמע, תרגיש גם נחשים בבטן, לא רק פרפרים. תתקבל ביסים כאלה שלא חלמת. פרפרים בבטן, יבואו לך דבורים, לא פרפרים, יקשו. תגיד, אתה מפגר. תרגיש פרפרים מאשתך, אם תשמור את הרת משפחה לך, אתה פרפרים בבטן גם מאשתך. אבל מה אנחנו עושים? עושים את העולם. מנסים לקחת את העולם אלינו בכוח, וזה לא ילך. רבותיי, זה לא ילך. אם אדם יבין מה המתנה שנתן לו הבורא שלזה קוראים, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, שאדם יבין, זה ספר תולדות אדם, שאדם יבין, עם זה אני חי, כי הם חיינו, זה לא שיר, ואורך ימינו, זה לא שיר, זו מציאות חיים. אז הכל יראה אחרת. כל הבעיה מתחילה שאדם חושב ש... אישה חושבת, מה, ללכת למקפה? זה פרימיטיביות, אני אתקלח בבית. מה את אומרת? באמת, התקלחים בבית? מה קשור מקלחת? ולא הבנתי. מקווה זה עניין רוחני, מה זה לכלוך? מה, אם בן אדם עכשיו נטמע, אם הוא יתקלח, זה יועיל? אם אדם עכשיו נטהר, ההפך, טבל במקווה, הוא הלך ברחוב, נפל בבוץ והתלכלך כולו בלא יודע מה, הוא נטמע? מה קשור בן דומה ללכלוך? מקווה זה עניין רוחני, אני רוצה לספר לכם משהו, אתם לא תאמינו, תשבו, תחזיקו חזק בכיסאות ותבינו מה אני מספר לכם. מביא, תראו מה זה משהו רוחני, שתבינו מה זה תבילה. מישהו שהיה שם, ראה את זה בעיניים שלו, סיפר לי, תקשיבו טוב. רבותיי, רב אחד, הוא חוקר. כל דבר הוא אוהב לבדוק, לחקור, לא זוכר את השם שלו. הוא אוהב כל דבר לבדוק. הוא שמע שמגיע לארץ ישראל איזה גוי, הוא יושב עם, הוא עולה לבמה, אלפים באים לראות אותו. אולי אתם תשמעו מה שהם מספר, אולי תבינו על מי אני מדבר. ומה הוא עושה? כל חפץ שלך, אישי, של אשתך, אתה מביא לו, הוא עושה ככה, הוא אומר לך את כל ההיסטוריה של החפץ, מתי קנית אותו, אצל מי הוא היה לפני כן, כמה בעלויות הוא עבר, מבין. אמר הרב הזה, אני, וואלה, מה אני הולך לראות גוי, אבל אני מעניין אותי לראות מה הוא עושה שם, אני חייב לבדוק את זה. מה הוא עשה? תקשיבו טוב. הוא נשוי עם אשתו 20 שנה. הוא לקח את הטבעת של החתונה, את הטבעת נישואים שלהם, הטביל במקווה של כלים, הוציא, שם בכיס, בא לשם. אישה אחת מהקהל, אומרת לו, אני, אמר לה, כן גברת, אני יכולה לתת לך את התיק שלי, הנה אני נמצא עם בעלי, זה התיק שלי, תגיד לי מה המומים. אמר לה, כן. שימו טוב, הוא לוקח את התיק, הוא עושה ככה. שוגר את העיניים, מבין. גברת, התיק הזה, בן 4 שנים. התיק הזה, לבעלך לפני זה, הייתה חברה, לפני שהתחתן איתך, הוא נתן לה את זה. שטוב, שתקלת עליה, מה שמך? אחרי שהוא עזב אותה, הוא לקח לה את זה והביא לך את זה. הוא אמר לה דברים, היא התעלפה. התחילה לריב עם בעלה שמה. נעלה אבא שלך! זה תיק שלקחת מחברה שלך, הבאת לי, אפילו לא קל התחדש. מביל, והוא לא הכחיש, זה אמת, מה יגיד? בקיצור רבותיי, כמה אנשים, כל אחד הביא לו חפץ, אנשים עומדים עם בלשון, עם פה פעור. הרב, לך תדע, זה לא חרת, אני רוצה לראות משהו. אני, הוא קלט מישהו עם זקן, עניין אותו, יש מלא אנשים, אבל הוא רואה איזה דתי, כאילו אתה רואה איזה אוף מוזר בעסק. מה אתה רוצה? אבל תשמע שלי חוטה בעד שלי. אוי וואי, זמיר. אומר, מה אתה רוצה? אומר לו, יש לי פה טבעת של אשתי, טבעת נישואין, אני רוצה שתגיד לי מה עם הטבעת הזאת. רבותיי, הוא לוקח את הטבעת, שימו לב מה אני אומר לכם. כל בן אדם שמביא לו, זו הפעולה שהוא עושה. לוקח את החפץ, שם פה, עושה ככה, עוצם את העיניים, 2 שניות הוא מתחיל לדבר. הבן אדם לקח, שם פה, את הטבעת של אשתו, שובר את העיניים, אנשים חכי, חצי דקה, דקה, 2, פותח את העיניים, אומר לו, לא, אין דבר כזה, הוא עושה ככה עוד פעם. אין בכוח, גדולת מניחה, אתה תרצו רע. אללה, אין בכוח, אין מניחה, אין כלום. רגע, אני חייב! הכל מתעצבן, תגיד לי! מה עשית? תגיד לי את האמת! אמר לה, נגיד לך את האמת.
אני הלכתי לפני זה למקווה, והתבלתי אותה. אומר לו, אתה יהודי ואתה שמת את זה במקווה, אתה עשית פה ריסט בטבעת. כל מה שהיה נמחק, אין כלום, הטבעת הזאת ריקה, אין לה היסטוריה. אין, אני לא יכול להגיד לך כלום. גוי מעיד, כשלקחת כלי של גוי והתבלת, אנשים אומרים, מה זה טבילת כלים? קניתי כלי מגוי, עכשיו פסח, אנשים קונים כלים. קנית כלי תוצרת סין, made in China. הכלי רק חסר שיהיה לו עיניים ככה. קנית מחבת, העיניים שלו כאלה. הלו, זה טומאה. מי שלא מבין, אנשים אומרים, כן, כן, קניתי וכן, כן, עשיתי הגעלה. לא הגעלה, נשמה, טבילה. טבילה זה מקווה כלים, מטבילים. מה זה? אני אגיד לך מה זה. זה כמו טבילת הגר, גר שמתגייר, כך כתוב בהלכה. צריך להטביל אותו, להוציא אותו מסתרה אחרה לקדושה. כלי הזיה של גוי, הוא כולו מלא טומאה של הגוי שיצר אותו. הוא הגיע אליך, התבלת אותו, עכשיו הוא חדש. עכשיו הוא חדש, אין מעליו שום רושם קודם. זאת אומרת, רמותיי, הטבילה עושה ריסט גם לאישה, וגם לכלי וגם לכל טמא. הייתה טומאה והטומאה איננה. מה זה עניין רוחני? גוי, גוי. מודה שטבילה עושה ריסט. אני לא צריך אותו ולא עוד אלף כמור. אבל תראו סיפור מהחיים. גברת, את לא תובלת? מכשילה את עצמך את בעלך. תסבלי בזה בעולם הזה ובעולם הבא, חבל. גבר, אשתך לא תובלת? אתה בצרות. תבין את זה. אשקי תזריע בילדה זכר ותמאה שבעת ימים כמי נידת דבותח תתמה. תראה, זה לא בדיחות. זה לא מסחרה. לא, אני שותב, אני שם סינטבון. תשבחי על הראש גם ציאנית, זה לא יעזור לך. הבנת? זה לא קשור, זה לא משהו גשמי. זה רוחניות. לרוחניות אין תחליפים. טוב, אז אם אין זה, אז אין משהו אחר. זה מה יש. לכן, החיים יקרים, דעו לכם. זה שנבראנו בני אדם עם נשמה גדולה, לנצל את אותה נשמה. לנסוק איתה, לקחת את הנשמה ולעלות איתה למעלה גבוה, אבל לא לנחות אחרי הגוף. אל תיתן לגוף להדריך אותך, בן אדם! אל תיתן לגוף לקחת אותך! תן לנשמה להרים אותך! תפסיק לחיות בחושך, כי הרשעים נהנים מחושך. אנשי הרשעים נהנים מהשטויות האלה. הצדיק רבותיי נהנה מהעולם כמו שהוא. עם עודו ועדרו, הוא לא צריך לברוח, לא לסמים. הייתם פעם רב? רבותיי, לא להפריע בבקשה, הרב נמצא בהפסקת נפס שנאמר שבת ואי נפס. הייתם כזה? לא היה ולא נברא, לא תראו גדול העולם בחיים, התעסקו בזבל הזה. לא לשתות, ולא סמים, ולא נטף, ולא שחלת, ולא אוכל בנה. את הסטלה מקבלים מזה. לומדים תורה, רבותיי, נעלמים, נעלמים. אתם לא מבינים, זה משהו שאין דוגמתו בעולם. ברוך אלוהינו שבראנו כבודו ובדילנו ונטועים, ונתן לנו תורת אמת, חיי עולם, נטע בתוכנו, משתבח שם עולם, גן עדן. מה היינו עושים? מה היינו עושים? אני מודה לשם כל יום, אני אומר איזה מזל, רבותיי, שם, היה פסע ביני לבין המציאות הזאת להיות ברחוב. פסע. כפסע ביני לבין להיות ברחוב, להיות היום גוי. אני הייתי מחוץ לתורה, אני נזרקתי החוצה. אני מאמין שאם אני היום, אם הייתי ברחוב, לך תדע איפה הייתי זרוק, אם הייתי איזה סטנדאפיסט, איזה מדרוב אחד, לך תדע מה היה ממני. שנייה אחת, השם הציל אותי. השתבח שמך לעד, כמה אני מודה לך. בנים שמקיימים רצון השם, ששומרים את השבת, ששומרים את החגים, שמניחים תפילין, שלומדים תורה. בית שמתנהל כמו שצריך על פי תורה, גן עדן עלי אדמות, מה יש יותר מזה? בואו, זה תגידו לי אתם. כמה אנשים אני יושב במשרד עם מלאים כסף ואוכלים את הלב שלהם מהבוקר עד הלילה. לא שאני לא מקנה בהם, אני מרחם עליהם רחמים גדולים ועצומים. אני מרחם על האוטו שיש לו, על האוטו היקר שיש לו, אני מרחם עליו. רבותיי, תדעו לכם, גם אוטו של חברה קדישה יש אוטו מאוד יפה. ראיתם פעם אחד רואה אותו של חברה קדישה, ראית איזה אוטו של אשתוק, זה אוטו של מתים, יא טמבל. רשעים בחייהם קרויים מתים, ראית איזה אוטו שטוק, זה אוטו של מתים, מה אתה? ראית איזה אוטו, מלא את הסבתא שלי מהאוטו, למה, מה הוא עושה? לאן ניסה? לאן ניסה? לאן ניסה? מול הלכתי לירושלים בחתונה של בת אחותי אחרי שסיימתי שיעור ביום, ניגעתי שם ב-10 בלילה, חזרתי ב-11 וחצי בלילה, רבותיי, כל הכביש פקקים, מים כאילו 12 בצהריים. אי אפשר לזוז, לא מלכת, אין לזוז, אתה, כולה פעם, מה, אנשים מביאים לך לארץ, יגואר, שמה, תגיד לי, איפה תיסע? אתה עומד בפקק כמוני, אני בא עם פרינס 4 לפני 400 שנה, אני עומד איתך, אתה, לאן באת? מה קרה לך? הבן שלי אבינו אמירה לי, בזה אני מסיים, אמר לי, אבא סכן, אמרתי לו, מה זה, מה זה תמונה, שמי זה? אמר לי, זה אוטו, זה ניסן,
הגיע לארץ, יש את הבודדות, מיליון שקל. אמרתי לו, מה זה, מוציא סודה? מה מיליון שקל, מה זה עושה? אומר לי, לא, זה, לוחצים על הגז, מ-0 ל-100, זה 2 נקודה. תגיד, איפה תיסע מ-0 ל-100? מה אתם טומטמים, דפוק, לאן תיסע? עוד לא הגעת ל-100, אתה צריך לחוצה לברקס. תגיד, מה אתה מגיע ל-100, עוד מעט אתה מלא עוצר, תגיד לי, פתאום במפר, וואו, זה עד הלך, תגיד. אין לאן לנסוע, הארץ שלנו קטנה, היום הגון נהיה, לאן אתה הולך, כאילו, מגיע ל-0 ל-100. וואי, פרארי! וואי, זה חיה, נו, חיה, בהמה, עוף, נו, תשחט ותאכל, נו, מה, באמת. שטויות, איזה אבלים, זה מה שיעשה לך טוב בחיים, נראה לך. זה לא זה. ראית איזה בחורה, פצצה, כן, אח שלי, אם זאת מתפוצצת לך, אין ביטוח שיחסה אותך בחיים. מה פצצה, אתה יודע איזה מידות יש לה, אולי אכזרית, אולי רעה, אולי חולת נפש, אולי קנאית ברמות, אולי השם יצילנו, זאת תשוט לך את האור, תושיב אותך ברחוב. יש לה עירת שמיים, תשאי עירת השם ותתענה. חיים יקרים, אני אומר לכם, ההיבט של העולם היום נהיה מטורף. חבל, כל אחד מאיתנו יתחזק. אבל היום שלישי הבא, זה בחירות. ואני יודע שבדרך כלל בבחירות, לצערי, בבחירות לא היה פה הרבה אנשים. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, שבוע הבא אנחנו נבחנים לראות כמה אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, להגיע לשיעור, רבותיי, לא פחות מהיום, אלא אפילו יותר. אדרבה, בגלל שיש בחירות, ואנשים לא עובדים באותו יום, זה יום שבתון, הלו, להגיע לשיעור, תקרא לעוד אחד. זה דבר ראשון. דבר שני, רבותיי, אני חוזר עוד פעם על המחויבות שלנו, לשמור על התורה. הקדוש ברוך הוא בוכה. הרב עובדיה יושב בוכה בשם המנימה לכם. רבותיי, התורה מסכנה. התורה מסכנה. מי שלוקח פתק ומצביע למפלגה חילונית, אני לא יודע איך היד שלו לא רועדת. איך היד שלך לא רועדת לעשות את הדבר האכזרי הזה? לתת כוח לאנשים שרוצים לחסל את התורה, לחסל את לומדי התורה, לחסל את השבת, לחסל כל דבר שבקדושה. רבותיי, זה לא משחק, זה לא פוליטיקה, זה מלחמה על הבית. זה מלחמה על הבית כפשוטו. זה מלחמה על הבית כפשוטו, אני עוד צועק ועומד וזועק לכם. כל אחד יראה, לא רק שהוא מצביע ש"ס בטוח, לוקח את המשפחה ואת האחים והאחיות ומחזק אותם. דעו לכם, זה מלחמה על הבית. הרב יתפלל עליך. אני אומר לכם, רבותיי, אין לי ספק בזה, מי שיצביע ש"ס וידליק נר לרב, יגיד לו, הרב, אני לא רוצה כלום. בזכות שהצבעתי ש"ס, בבקשה ממך, הרב, תפעל למעני בשמיים. אין לי ספק אחד למיליון שיודע את זה רואה ישועות, אין לי ספק. רבותיי, זה תורה. התורה בסכנה, רוצים לשרוף את התורה. אני אשאל אתכם שאלה אחת. מי יותר גרוע? בן אדם עכשיו בא לפה, בר מדינה, לקח ספר תורה, שרף אותו. או אחד שלקח ועכשיו הוציא אוטובוס בשבת ולקח אנשים לנסוע לים. מי יותר גרוע? חלל שבת, חייב מיטה. מי ששרף ספר תורה לא חייב מיטה. לא חייב מיטה. מי ששרף ספר תורה לא חייב מיטה, שתבינו. רבותיי, לשרוף את התורה זה לעבור עליה, זה הרבה יותר גרוע. זה הבדיחה של האנשים בראש שלהם. מה העניינים איתנו? רבותיי, יש פה מפלגות שחוץ מלחרות על הדגל שלהם שנאה לתורה וללומדים שלה, אין להם שום מצע. כלום! כלום! אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? ואנחנו יושבים בעמידה. חבר'ה, מחר, כבר מאוחר, עוד שבוע, זה יום שלישי. היו נכונים ליום השלישי, כל אחד תופס לטלפון, הלו אחי, הלו אחותי, דודה, סבתא, נו סבתא, תצביע, הרב יברך אותך. רבותיי, הבאתי פה פתקים. כל מי שיצביע למפלגה ירשום את הפתק, אני בעזרת השם מתחייב לכם. אני לוקח את הפתקים האלה, לוקח אותם למישהו, אתם רואים, כבר מישהו הביא לי, צדיק אחד הביא לי את הפתק, רשום על זה את השמות של המשפחה. הנה, תראו איך הוא מילא את זה. אמרתי למי שיעשה, תראו, הוא מילא את כל זה. מי שיצביע, אני הולך בעזרת השם לקבר, הנה זה הצדיק הזה, לוקח בעזרת השם לקבר של מרן הרב עובדיה לציון שלו. כל שם אני מזכיר, אומר לו, הרב, אלה השתדלו בשביל המפלגה שלך, רבותיי, הרב עובדיה אמר ככה. אין לכם מושג כמה צער אני נמצא. אתם שומעים איזה מילים? בן אדם עוסק בתורה יום ולילה, הוא לא אכפת לו בכלום. אני מפחד. אני מפחד על התורה, אני מפחד על הגדיים, אני מפחד על המפלגת ש"ס שלא תיפול. מי ידאג לילדים האלה? מי ידאג לתורה? מי ידאג למקוואות? רבותיי, הרב בוכה! חכם שלום כהן, שיהיה בריא, השם ישמור אותו, שיבדל לחיים. מי שרואה אותו הולך מרחם עליו, רבותיי, כל צעד זה כאבים, ככה. הוא הולך עם מסוק מהעיר לעיר, הוא סוגר את הספר, הוא עוזב את הישיבה, את השיעורים, הוא הולך לחזק אנשים שיצביעו ש"ס, כי התורה בסכנה. אז אנחנו מה? אתה לא יכול לעשות פעולה אחת, לעשות ככה? הרב עולה על מסוק, הרב עובדיה עליו שלום, מה מסתובב עם מסוק בכל הארץ? זה לא נורמלי. הרב בן ציון, רבי שאול, עליו השלום, פעם, היה בבית המדרש. הרב עובדיה, אני הרב ראשי, קיבל נהג צמוד.
אומר הרב עובדיה לרב בן ציון, שהיה גר באותה תקופה רחוק ממנו, זה מרחק של 7 דקות נסיעה. אומר לו, הרב, חכם בן ציון, תבוא איתי באוטו. אני אקח אותך, אשים אותך בבית. יש לי אוטו עכשיו. אז הוא אומר לו, לא, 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 אני אקח ברגע. מה? תבוא איתי. לא, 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 לא הסכים. בא מישהו לרב בן ציון. רבותיי, הרב בן ציון זה חברותה של הרב עובדיה. שתבין, חברותה. הרב, למה לא נסעת איתו? הוא אומר, תגיד, אתה השתגעת? אני אסיים חכם עובדיה? הוא אומר, למה? הוא אומר, אני יודע שבשבילו זה עוד 7 דקות להגיע הביתה. אתה יודע מה זה לעשות ביטול תורה לרב עובדיה של 7 דקות? זה להרוס את הדור. אני אגע את זה על עצמי, אני אלך על 4, אני לא אסע איתו. תשמעו מה אומר גדול דור, הרב בן ציון בשאול, שמעתם? פעם הרב עובדיה, הבן שלו, הלך מתחת לבית, נפל על הברז, נפתח לו השפה. אשתו של הרב עובדיה בא לקרוא לו, חכם בן ציון ראה את זה, היא בדיוק הוציאה את הראש מהמרפסת, וחכם בן ציון שמע את הצרחה, הוא הוציא את הראש מהמרפסת. אז הוא עושה לה, אל תפריעי לרב. אני אטפל בזה. הרב בן ציון ירד למטה, לקח את הילד, רץ אותו לקופת חולים, טיפל, והחזיר אותו הביתה. אמר לו, רבנית, מה עשית? את יודעת מה זה להפריע לרב? זה כל הדור. כל הדור על הכתפיים שלו, הרב בן ציון הבין את זה. והרב סוגר את הספר כדי להביא עוד אחד שיצביע ש"ס. אז אתה מבלבל לי את המוח. תשמע, ראיתי פייקלין, בייקלין. מי זה פייקלין? מי זה כל הפוגלה? פוגלה בארמית זה צנון. מי זה הצנון הזה? מי זה כל אלה מבלבלים את המוח? מה אתם מאמינים לי בשטויות? כל אחד מוכר לנו טוויטים ריקובים. יש תורה, יש יראת שמיים, זה מה יש. אין לנו כלום! אין לנו שיעור על התורה הזאת. החיים יקרים לא נותר לנו אלא לעשות. הרצון אבינו שבשמיים. לקחת את עצמנו לידיים ופשוט לעשות, לקום ולעשות. בעזרת השם יתברך, שבוע הבא נשמע ניסים ונפלאות. אני רק רוצה לראות את הפרצוף של הכתבים שהם אמרו, 14 מנדטים אם הם יעברו את אחוז החסימה. אני רוצה לראות אותם שבוע הבא עם הפרצוף הזה. 15 מנדטים. התחלפו. ואני אומר לכם, רבותיי, עוברים את ה-10. שמעו מה אמרתי לכם? מילה, אני אומר לכם פה, עוברים את ה-10. זה למורת רוחם, תראו מי ימותו. אני אומר לכם, שבוע הבא תראו את זה. זו מפלגה שלא נזכרת אף פעם, אפשר לזכור אותה. מה אתה שאפשר לזכור אותה? ודאי, נכון? אי אפשר לזכור אותה. זה תורה, יש לה סייעתא דשמיא. כל אחד לא יהיה שאנן, יעבוד, בעזרת השם יתברך, נראה ניסים ונפלאות.